יאללה, פעם אחרונה שאני מצלם את זה. אהלן, קוראים לי גור. אני בן 19 מישראל, סליחה. אני מצלם את הסרטון הזה כי אני מדי פעם אני מצלם סרטון של עצמי, מדבר למצלמה, כזה 20 דקות, חצי שעה. פשוט לדבר על החיים, כזה, בשביל כשכמה חודשים יעברו, כשתקופת זמן מסוימת תעבור, ואני מסתכל על הסרטונים האלה שוב, אז אני פתאום מקבל מלא נוסטלגיה. אני רואה כמה גדלתי, איפה אני עכשיו, איפה הייתי אז, איך הייתי נראה אז, איך השיער שלי היה נראה, אם היה יותר ארוך, יותר קצר, איך הגוף שלי היה נראה, הייתי קצת יותר שמן, יותר רזה, יותר שזוף, יותר לבן. איך חשבתי, איך הייתי מדבר, כאילו צורת דיבור שלי. אני חושב שהסרטונים האלה מאוד מועילים, לפחות לי. וגור, כאילו אם אתה רואה את זה, אז תמשיך לעשות את זה, כאילו אל תפסיק, אל תשכח מזה. ואם עוד מישהו רואה את זה עכשיו, תנסו את זה גם, כאילו, תתחילו פשוט לצלם את עצמכם, לשמור את זה איפשהו בטלפון, ולהסתכל על זה אחרי זה. שבועיים, 3 חודש, חודשיים, אתם תקבלו מעין כזה גל של נוסטלגיה. זה קצת מוזר, אבל זה נחמד, זה ממש נחמד. מעניין אותי איך אני עם הסרטונים האלה, כי אני לא בדיוק יודע אם אני אוהב את זה או לא. אם אני אוהב ליצור את הסרטונים האלה. מצד אחד, זה יכול להימאס עליי מאוד מהר. מצד שני, אני כן יכול לראות את עצמי עושה את הסרטונים האלה ביום יום, וכאילו שזה חלק מהחיים שלי. אני כן ממש יכול לראות את זה. אז אני באמת מנסה, כאילו, להתחיל ולהמשיך עם זה בקונסיסטנטיות, אבל זה כן יכול טיפה להימאס לפעמים. אז אני מנסה סוג קצת אחר של סרטונים, כאילו רק דיבור מול מצלמה. ואני אשים פה כתוביות איפשהו כאן למטה, כתוביות באנגלית, כדי שלא רק כאילו ישראלים יוכלו לראות את זה, ושעוד אנשים יבינו. כאילו אם עוד אנשים צופים בזה, אז למה שלא כולם יוכלו לצפות בזה? כי זה דברים שאני הייתי צופה בהם. תכנים חד משמעית שאני הייתי מאוד אוהב, והייתי צופה שעות על גבי שעות. כאילו פשוט מישהו מדבר מול מצלמה. ומדבר על החיים, וכל מיני תובנות שהוא חשב עליהם, ודברים שעברו עליו, ומחשבות שעברו לו בראש, ודברים כאלה. ואני רציתי לדבר על חלום ישן שהיה לי. תמיד היה לי החלום, ועדיין יש לי, שאני אוכל לחתום כזה על החיים שלי, יהיה כזה חתימה, שלק, שהחיים שלי טובים והצלחתי בחיים, כשחלק מהחיים שלי, כשיום שישי אחד מהחיים שלי ייראה ככה. אני קם בבוקר בבית ילדות שלי, איפה שגדלתי, בתל אביב. זה כזה 3 קילומטר מפה. אני קם ליד אישה שאני ממש ממש אוהב, והיא יפה והיא מצחיקה וחכמה ורגועה, והיא מבינה אותי ואני מבין אותה. ואני קם בבית שיש פה 3 כלבים ו3 ילדים, כזה 1 לכל כלב. והם הולכים לבית ספר הילדים, ואני ואשתי אוכלים ארוחת בוקר וזה, ואז כזה לקראת 12, 11 וחצי אנחנו יוצאים לקפה של ליד הבית במרכז כזה של ליד הבית, ומחכים עם הכלבים, עם כל 3 כלבים שהילדים הגיעו מהבית ספר, מהיסודי, עם התיקים הענקיים, ויגיעו ונהיה שם כולנו כמה שעות, אני, אשתי, 3 כלבים ו3 ילדים,
ואני אפגוש שם חברים שלי מפעם, וחברים שלי כאילו שאני מדבר איתם, שאנחנו עברנו כבר שנים, עשרות שנים ביחד. וזה החלום. שם אני חושב שכשאני אחיה את היום הזה פעם ראשונה, אני אוכל לומר לעצמי, וואלה גור, הצלחת. באמת, כאילו, חתימה, גור חי את החיים האלה והצליח, והוא גאה בעצמו, וכאילו, והוא שמח, חד משמעית, הכי שמח שהוא אי פעם היה. אני באמת חושב ככה. וזה מחמם לי את הלב לחשוב על החלום הזה כל פעם. אז זה משהו שחשבתי עליו לאחרונה. אני מקווה שזה גרם לך גם לחשוב. אם כאילו זה גור שרואה את זה, אני כאילו, שזה עוד מישהו בעולם, מישראל או ממדינה אחרת, שרואה את הסרטון הזה, וזה גרם לו לחשוב על דברים, לא יודע, על חלום, או על הבית שלו, על המשפחה שלו, או whatever, זה לא משנה מה זה. כדאי לך לנסות להתחיל, לך או לך, להתחיל לצלם את הסרטונים האלה מדי פעם. סרטונים ארוכים, פעם בחודש, חודשיים, 3. אחרי תקופה, אחרי משהו גדול, לפני משהו גדול. זה מאוד עוזר. זה לא, אפילו אם זה לא יעזור, זה פשוט דבר כיף לעשות, זה מרגיע, זה מסכם לך את החיים. כשאתה צופה בסרטונים האלה, אתה נזכר במי היית, וכאילו איך אתה עכשיו, וכמה השתנית, וכדאי לך לנסות את זה. יאללה, נתראה בסרטון הבא.